פרשת השבוע, פרשת כי תצא. כתוב, כי יהיה לאיש בן צורר ומורה. איננו שומע בקול אביו ובקול אמו, ויסרו אותו ולא ישמע עליהם. ותפסו בו אביו ואמו, והביאו אותו אל זקני עירו ואל שער מקומו. כתוב, מה צריך לעשות לו? סוקלים אותו. סוקלים אותו באבנים ומת. הגמרא אומרת מסכת סנהדרין, רש"י עליו השלום מביא את זה. למה? מה עשה הבן אדם הזה? אוכל בשר, שותה יין, אז מה קרה? מוטב ימות זכאי ועל ימות חייו. מה פירוש מוטב ימות זכאי ועל ימות חייו? כיוון שאם היום הוא מתחיל ככה, בסופו של דבר לאיפה הוא יגיע? ילסתם את הבריות. גונב, שודד, אנשים לא יסכימו לתת לו אוכל, יעמוד וילסתם את הבריות, ירצח אנשים, יהרוג אנשים, מוטב ימות זכאי ועל ימות חייו. מה זה הלשון הזה, ימות זכאי וימות חייו? אתה יכול להגיד, מוטב ימות עכשיו, ולא ימות יותר מור. מה זה זכאי? עכשיו נקרא זכאי? האדם שאוכל ושותה, הוא ילד קטן אמנם. סך הכל גיל 13. אז מה, אתה קורא לו ימות זכאי? עכשיו שאתה הורג אותו, נותן לו סקילה, זה נקרא זכאי? אולי באופן יחסי ביחס למה שהוא עתיד להגיע, אולי זה נקרא זכאי, אבל לקרוא לזה זכאי, זה נקרא זכאי? זכאי זה פירוש הדבר שאדם מתפעל לקדוש ברוך הוא רוצה לצאת זכאי בדין. מה זה זכאי? זכאי זה נקי, בלי שום זה. מה זה זכאי? רק כתוב, יש פסוק, כתוב, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. אז מה הפשט הפשוט? ואתם הדבקים, אדם צריך להידבק בקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא, איך אפשר להידבק בקדוש ברוך הוא, ועלו השם אש אוכלה, איך אפשר להידבק בו? אלא אומרת הגמרא, להידבק בתלמידי חכמים. אומרת הגמרא, להידבק בדרכים של הקדוש ברוך הוא. מהו רחום, אבטר רחום, מהו חנון, אבטר חנון. לכן זה אחד מהסיבות שכתוב שאמירת י' ג' מידות של רחמים. שאומרים י' ג' מידות, השם, השם, אל רחום וחנון, ערך הבאים. למה אומרים את זה דווקא בעשרה, דווקא במניין? אי אפשר להגיד את זה ביחיד. רק אם אדם אומר בטעמי המקרא, אבל ביחיד אי אפשר. למה? כיוון שציבור, כיוון שי' ג' מידות הללו, זה לא סתם לומר אותם. לומר אותם זה להתחבר אליהם, להיות חלק מזה. אדם יעמוד מבוקר עד ערב, למה הדבר דומה? המגיד מדובנה ידוע אומר, משל, למה הדבר דומה? אדם שהולך לרופא, הרופא מביא לו רשימה של תרופות שהוא צריך לקחת. אומר לו, בשמונה בוקר תיקח כדור כזה, ב-10 כדור כזה, 2 בצהריים, 4 לפני השינה, כל מיני רשימה שלמה מביא לו. מה עושה האדם הזה? במקום ללכת לקנות תרופות, לוקח את הפתק הזה, תולה את זה על המקפיא אצלו בבית. כל בוקר קם ב-6 בבוקר, קורא את הרשימה. מאלף עד תף, קורא את כל המלל הזה. המצב שלו רק הלך והידרדר. למה? כי לא אמרו לך לקרוא, אמרו לך ליישם את הכתוב שם. אומר, זה בדיוק העניין. אדם אומר י"ג מידות, מובטח, ככה הגמרא אומרת. מובטח, ברית כרותה לי"ג מידות, שאינה שווה ריקם. כמה אנשים אמרו י"ג מידות והתפילה שלהם שווה ריקם? כי הם אמרו. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתאמר. כתוב בגמרא, אם יעשו לפניי כסדר הזה, אז אינה שווה ריקם. יעשו פירוש הדבר, להיות חלק מזה, להתחבר לזה. אם אתה לא מתחבר לזה, אין לזה שום משמעות. סתם להגיד את הטקסט, לקרוא את זה. אז איך אפשר להתחבר לזה? מי יכול להגיד על עצמו שהוא מתחבר לזה, להגיד שהוא גם רחום, חנון, ערך אפיים, רב חסד, נוצר חסד לאלפים, נושא, מי זה? אין, רק בורא עולם. אבל ברגע שיש לך 10 אנשים בבית הכנסת, אז כל אחד יכול לקחת איזו מידה אחת של הקדוש ברוך הוא. זה רחום, ההוא חנון, ההוא ערך אפיים. כל אחד יש לו מעלה אחרת. אחד יכול שיש לו 1.5. זה, יש לו 2 דברים, 2 מעלות. בסך הכלי, מתוך 10, אתה מגיע ל-13. אז לכן, צריך שיהיה דווקא 10. זה התפקיד של האדם בעולם. ואתם מדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. אדם, התפקיד שלו בעולם, שיתקדש שם שמיים על ידו. שיתקדש שם שמיים על ידו. זה מה שאדם נברא בעולם. שאדם, כל אחד ואחד שחי בעולם, לכן להבדיל לו עלינו, אחד שנפטר לו קרוב משפחה, צריך להגיד קדיש. למה להגיד קדיש? כי התגדל והתקדש שמי רבה. שמו של הקדוש ברוך הוא שנחסר. על ידי אותו אדם שהסתלק מהעולם, עכשיו אתה כביכול משתדל להשלים את החסר. כי זה התפקיד של האדם בעולם. כל אחד הוא חייל בצבאו של הקדוש ברוך הוא, צריך מה לעשות? כמה שיותר לפרסם את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, לקדש את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. על ידי מעשים טובים, אדם יושב ולומד, אחרים עומדים ממנו, אדם מתפלל, אחרים עומדים ממנו, עושה חסד. על שכל דבר ודבר שאדם עושה, צריך להיות שיהיה בזה קידוש השם, לפרסם את שמו של הקדוש. בזה הפירוש, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. במהלך החיים של האדם, אדם עושה מעשה, ואנו ממשיך ככה לחיות. חיים כולכם היום, לחיות עם אתם הדבקים, לנהוג לעשות דברים של קידוש שם שמיים ברבים. עכשיו, מה קורה עם אותו בן צורר ומורה הזה? בן צורר ומורה, שהוא, מה עושה הבן אדם הזה? הוא, אם עכשיו אנחנו לא נהרוג אותו, מה הוא עתיד לעשות?
עתיד חלילה להידרדר המצב שלו, הולך ומנסתם את הבריאות, הורג אנשים, מוטב ימות זכאי. הילד הקטן הזה, אין לו אפשרות לעשות זיכוי הרבים. אין לו אפשרות לקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, לפי התוכנית שהוא עכשיו בונה לעצמו. אנחנו רוצים שגם הילד הקטן הזה, כן יהיה לו זכויות של זיכוי הרבים. כן יהיה לו זכויות של קידוש שם שמיים ברבים. איך הוא יכול לעשות את זה? איך אנחנו נגרום לו? מוטב ימות זכאי. קח אותו עכשיו. תהרוג אותו עכשיו, ואז מה? אנשים ילמדו ממנו שמה מביא אכילה של בשר, מה מביא שתייה של יין. גם אצלו יקוים ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם. אומנם אצלו זה לא חיים כולכם היום, כי הוא לא חי, הוא כבר מת. אבל אם אתה תמתין עד שהבן אדם הזה מה יהיה? בן אדם הזה ירצח מישהו. בן אדם הזה יחלל שבת. אז גם אומנם אני אתן לו עונש אחר כך. אבל אנשים מה יגידו? למה אתתי לו את העונש? בגלל שהוא רצח, בגלל שהוא זה. אבל לא יבינו מה השורש, מה עומד מאחורי המצב הזה שהוא הגיע. מה הביא אותו לרצח? מה הביא אותו לחילול שבת? זה לא יבינו, לא יחזרו בתשובה. לכן בא ואומר לך, מוטב ימות זכאי. עצם המיטה שלו שעכשיו אתה הורג אותו בתור ילד קטן, זה נקרא זכאי. למה זה זכאי? כי המון זכויות הוא לוקח איתו. איזה זכויות? של כל אותם האנשים שעכשיו ילמדו. מה המשמעות של מי ש... וישמע נשורון ואיבת. מי שמרבה באכילה, מרבה בשתייה, לאיפה הוא יכול להגיע. על ידי כך הוא ירוויח של ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.